שלום לכם. גם היום אנחנו פותחים עם חזרה אחורה בזמן, והיום אנחנו חוזרים 86 שנים לאחור אל תחילת שידורי כל ירושלים. האזינו לכל ירושלים. אנו פותחים הערב את השידור העברי הראשון. ב-30 במרס 1936, בזמן שלטון המנדט הבריטי, נחנך ברמלה המשדר הראשון של כל ירושלים. תחנת כל ירושלים הופעלה משני אולפנים במלון פלס. שירות השידור בארץ נחנך חגיגית בנוכחות הנציב העליון וקהל נכבדים רב. הייתי אז רפורטר צעיר כבן 17 וחצי ונפל בחלקי לסקר את פתיחת תחנת הרדיו הראשונה בזמן שלטון המנדט בירושלים. הרעיון הוגשם ב-30 במרס 1936. הטקס נפתח ומיד שמעו את סמלה או שמעה של ירושלים על גלי היתר. זה היה 10 דקות של צפצוף מקוטע. ואז בא ויליאם הודסון ואמר את 4 המילים ההיסטוריות באנגלית, This is Jerusalem calling, ואז בא תורו של יצחק עבדי, והוא תרגם את זה, כאן כל ירושלים. בשיחה ברדיו על פעולות ועד הלשון אמר הדוקטור שמואל אייזנשטט, עלינו לזכור שלא רק ברובה ובחרב הגנתנו לעת צרה, כי גם ובעיקר בליטוש הנשק התרבותי. מבניין זה יצאו הקולות. קולות שכדברי דוקטור אברהם קצנלסון יישאו לכל פינה ביישוב את תורת ציון ודבר ירושלים. מה לא ניסו לדחוס לתוך האריסה הזאת? שפה, חינוך, תרבות, אומנות, מסורת, מוסיקה ועוד. הגברת חנה רובינה תקרא אתה מתוך מגילת האש למשורר הלאומי חיים נחמן ביאליק. הנה הוא אל נקמות, הוא בכבודו ובעצמו, שלב ונורא, הוא יושב על כיסא אש בלב ים הלהבה. ועכשיו גבירותיי ורבותיי, ההמנון. אין כאן טעות, זאתי היצירה מולדווה של המלחין הצ'כי סמטנה. יצירה זו הושמעה לעתים מזומנות בכל ירושלים, משום הדמיון בין קטע מתוכה לבין ההמנון הלאומי, התקווה. את התקווה אסור היה להשמיע ברדיו באותם ימים. היום מותר. הערב בתוכנית, שלמה פילבר, עד המדינה בתיק נתניהו, עד עוין או לא? תמר אלמוג תהיה איתנו בעניין הזה. בג"ץ מורה לשרת החינוך להעניק את פרס ישראל לפרופסור עודד גולדרייך. אנחנו נחזור להיסטוריה של כמה פרסים מעוררי מחלוקת מהעבר, וגם נצלול לסוגיית שלילת האזרחות ממחבלים ישראלים. עצם העניין, אנחנו מתחילים. רועי שרון, שלום. בבוקר מיכאל שמש חשף שהשר בר לב היה בשבוע שעבר אצל מלך ירדן, היום גם שר הביטחון, יש שם קבלת פנים לאנשינו. בני גנץ היה שם. היום שר הביטחון היה שם, מחר הרצוג, שבוע שעבר, כמו שאמרת, השר בר לב. לוז צפוף למלך. שבוע שעבר זה לא היה המלך, השר בר לב, זה היה... נכון. אבל כן, כי צריך להפריד פה בין הזירות, כי אנחנו בימים האחרונים מדברים על דאעש ועל ערביי ישראל, ושם זה אירוע אחר, מדובר על זירה פלסטינית. יהודה ושומרון ומזרח ירושלים, שם כידוע למלך ירדן, למלך עבדאללה, יש סי על מה שקורה במסגדים בהר הבית. עכשיו אנחנו נכנסים למחר יום האדמה, שבת מתחיל הרמדאן, כל שנה זו תקופה מתוחה, לא רק השנה, כל שנה יש פיגועים בתקופה הזאת, השנה בוא נראה, והמטרה של מערכת הביטחון זה קודם כל לעבור את החודש הזה עם כמה שפחות נפגעים, כמה שפחות אימות וכמה שפחות טעויות. טעויות במובן של, אם אתה זוכר, לפני שנה ישראל הציבה את המחסומים בשער שכם, אחרי זה התחרתה על זה, היינו בשומר החומות, בדיעבד זה התברר כטעות. או המגנומטרים, המפורסמים, מלפני כמעט 5 שנים. אז מנסים להגיע כאן לתאום. כן, כמעט כל מה שעשינו בשנים האחרונות התברר כטעות, כן, אבל לא ניכנס לעניין הזה. מה הוא רוצה מהמלך? אני אומר טעות במובן שבסוף ישראל התקפלה, כן? אז במובן של התאום בין הצדדים, כשמדובר כאן הצדדים, אז מלך ירדן הוא אחד הצדדים כאן, כי זה רמדאן, וזה הר הבית, וזה המקומות הקדושים, והוא רוצה הרחבת, כל מיני רזולוציות פחות חשובות על הרחבת הסמכויות של הוואקף, כן או לא, מה שחשוב כאן,
זה באמת שרוצים להגיע להבנה, אני יודע, לא יודע איך לקרוא לזה, אבל במובן שאנחנו לא נעשה טעויות, לא ניתן להם את התירוץ למה עכשיו ישראל עשה טעות. אז בא לשאול את המלך מה אנחנו צריכים לעשות כדי... אז זה לא עובד ככה, כי היחסים טובים, השיתוף פעולה ביטחוני, מדיני, עם ירדן, עם מצרים, עכשיו עם עוד הרבה מדינות, הוא הולך והוא משתדרג. אז אני לא יודע מה היה שם בשיחה עם שר הביטחון, אבל ברור שהסיפור המסגרת כאן, זה שאנחנו נכנסים לתקופה הזאת שפלסטינים, מזרח ירושלים, יהודה ושומרון, מנסים לעבור את התקופה הזאת עם כמה שפחות טעויות, עם כמה שפחות אירועים עליהם, עם כמה שפחות פיגועים. ואחד הגורמים שכן צריך לחבר איתם את החוטים, זה מלך ירדן, ואנחנו מקווים שזה באמת, שזה באמת יצליח, כי, אוקיי. כי התקופה מתוחה. זה ברור. זה סיפור אחד, בעקבות גל הפיגועים, הנחיות חדשות של צהל, חיילים, שאומרות מה בעצם? יש... קודם כל מנסים לצמצם את הסיכונים של חיילי צה"ל, לבטא בדד, יש את הסיפור של הכלי נשק, תכוון אותי לאיזה מים אתה רוצה. אתמול שמענו את ראש הממשלה אומר, בוא נרחיב את מדיניות נסיעת הנשק של חיילי צה"ל. עכשיו בדקנו את זה. מדיניות נסיעת כלי הנשק של חיילי צה"ל היא קיבלה לפני שנה על ידי ראש אמץ. החל מרובעי 03 יכול לצאת הביתה עם נשק. אממה, הפקודה הזאת שהיא קיימת היא לא ממומשת. בהרבה מאוד יחידות, גם יחידות מובחרות, חיילים לא מורשים לצאת הביתה עם נשק. חיילים שסיימו מסלול, לוחמים, לא אחרי השבעה חודשיים בטירונות, אחרי שנתיים ביחידה מובחרת. למה? כי כל מגד מחליט על מדיניות עצמאית משלו, ובשורה התחתונה, אם אנחנו חוזרים עכשיו לעניין של אנחנו בתקופה מתוחה וגל טרור, וראש הממשלה אמר שצריך להרחיב, בואו נתחיל מזה שצהל יקיים את הפקודה שהוא עצמו נתן, ראש אמץ. לפני שאנחנו חושבים פקודות חדשות. ברגע שממשו את ההנחיה הזאת, אתה לא תמצא עוד חייל אחד שיצטרך או שיזכה לקבל נשק מעבר למה שיש, כי הרי לא ייתנו לחיילים עורפיים שכל ההכשרה שלהם על נשק זה 10 ימים, לא ייתנו להם עכשיו להסתובב בתחנות, יהיה פה כל שני וחמישי או פה הרוגים וחטיפות נשק. חיילים לוחמים, בשבוע הראשון של הטירונות גם לא ייתנו להם נשק. עם מה נשארנו? עם אלה שהם כן לוחמים, והם כן כבר חודשיים בצבא, והם יודעים להשתמש בנשק. הם, אם הם יקבלו נשק, כפי שהפקודה מאפשרת, הפקודה קיימת, כל ההנחיה הזאת של ראש הממשלה של בנט מאתמול, אין צורך בה. אני לא יודע לצורך מה היא נאמרה, אולי עוד סעיף כזה כדי להראות שאנחנו עושים. הנחיתי. הנחיתי, הוריתי. כן, הנחיתי והוריתי, זה תמיד, זה נשמע פיקס. כן. אבל בשורה התחתונה, בוא נתחיל מזה שההנחיה שקיימת כבר בצהל, שהייתי יושם. אוקיי, רואי, תודה רבה. תודה. תמר אלמוג, שלום. שלום. משפט נתניהו באחד מימיו היותר מעניינים. כן, וזה לא שהיו חסרים רגעים מעניינים, אז היום באמת עונה להגדרה דרמטי, סליחה, זה באמת, אני משתדלת לא להשתמש במילה הזאת הרבה, אבל זה מצדיק. תיאור מאוד קצר, פילבר, היום השלישי לחקירה הראשית. עד המדינה. כן. עד המדינה, באתי להגיד עד עוין, התבלבלתי כבר, ושואלת אותו ראש צוות התביעה בתיק 4000, עורכת הדין יהודית תירוש, על כל מיני דברים שנוגעים לחקירה שלו על בדיקת ניגוד העניינים שהייתה כמה שנים קודם, הייתה בדיקה ניגוד עניינים של נתניהו בעקבות פרסום של גידי וייץ. ואז היא שואלת אותו למה במשטרה, כששאלו אותך למה לא סיפרת על הקשר הישיר שהיה לך עם בזק, כשבדקו את זה, במשטרה אמרת שזה, למה לא סיפרת? הוא מתחיל להגיד תשובה אחת, היא אומרת לו, אבל במשטרה אמרת שזה בגלל שזה לא היה תקין. זאת תשובה אחת, זאת הייתה הגרסה במשטרה. בתגובה הוא מספק 3 גרסאות אחרות היום בעדות. אחת שזה לא היה רלוונטי, אחת שבהתחלה הוא חשב שהטיעונים בכתבה לא רציניים, אחת שהוא לא זוכר. בשלב גם השופטים אומרים, רגע, אבל יש פה סתירה בגרסאות. אז רק כדי לחדד ונעזוב את עניין בזק או להיכנס לרזולוציות יותר מדי בעייתיות פה בדקה וחצי, אבל בגדול הייתה לו גרסה במשטרה, היום בעדות הוא נותן גרסה 2 או 3, מעט אחרות. בדיוק. עכשיו, מה ההבדל מהיומיים הקודמים? ביומיים הקודמים אמרה, התובעת, הוא מצייר את התמונה באופן קצת שונה. אז היום קלמן, אם נלך על אותו דימוי, הוא החליף את התמונה. ואז התביעה עושה משהו שאני אומרת לך שהם לא תכננו לעשות. ואיך אני יודעת שהם לא תכננו לעשות? א', כי אתמול בבית המשפט הם אמרו משהו אחר. וב', כי בחקירה היום היו להם ראיות שעוד לא היו מוכנות בכלל לאפשרות כזאת. הם לא היו להם את הראיות האלה בשלוף. מה הם עושים? והם באים ואומרים לתביעה, אנחנו מבקשים לחקור אותו כעד דוין. זה מה שנקרא בום. עד עוין בסוגריים לטובת מי שלא היה כאן בשנים האחרונות? זה בעצם שהתביעה, עד שמגיע מטעם צד מסוים, במקרה הזה התביעה, מגיע מטעמה, מוסר גרסה ששונה באופן מהותי מגרסתו הקודמת,
ואז מבקשים להכריז עליו. למה? כדי שאפשר יהיה לחקור אותו, לא כמו חקירה של שאלות פתוחות, תאר לי, ספר לי, אלא שחקירה נגדית. כן, לא היה, אמרת ככה, עשית ככה. חקירה עוינת. חקירה עוינת. כן. עכשיו פה מתחיל ויכוח שלם, לא ניכנס אליו. בסוף השופטים אומרים כזה דבר, שזה מדהים בעיניי קלמן הסיפור הזה. אומרים, אנחנו לא נכריז עליו עד עוין, אבל אתם יכולים לחקור אותו כאילו הוא עד עוין. כלומר, תחקרו אותו נגדית. גם ההגנה זורמת עם זה. כי ההגנה אומרת, א', ההגנה טוענת שגם קודם זאת, זה היה סגנון החקירה, שהוא באמצע. והדבר השני, לאף אחד אין אינטרס שהוא יהיה עד עוין. אף אחד לא רוצה שהוא יהיה עד עוין. לא פילבר עצמו, זה ברור. לא ההגנה, כי אז כאילו בית משפט מאשר שיש סתירות בדברים של העד. ולא התביעה, שזה... היא מעדיפה שהוא יישאר עם הגרסה הקודמת וילך איתה. יותר, לא, זה עניין גם של איך זה נראה. הוא יישאר, אם הוא עד עוין, דווקא יכולה לאמץ את הגרסה הקודמת יותר בקלות. אבל זה גם לא נראה טוב, וגם זה יוסיף לטענה שהוא אומר מה שהוא אומר בגלל שלחצו עליו. אבל אפשר להתייחס אל מה שקרה היום כאל פילבר עד עוין, כי מצד אחד לא, מצד שני, בפועל, בפרקטיקה, מתייחסים אליו כאל כן. נכון. אז אני חושבת שזה בעיקר, תראה, אני חושבת שזה ישפיע במידה רבה, או יכול להשפיע, אם בהמשך הדרך הפרקליטות תרצה להגיש את ההודעות שלו במשטרה, ולהגיד לבית המשפט, תעדיף אותן על מה שהוא אמר פה בעדות. אז כל מה שראינו היום, כל שינוי הגרסאות, בהחלט יכול להשפיע. יש לזה כמובן גם עוד השפעה, כי צריך, יש הרבה אולי פייק ניוז בעניין הזה. אנשים חושבים שאם הוא עד עוין, אז מבוטל הסדר עד המדינה שלו, והוא חוטף את כתב האישום בעבירות שהוא החשוד בהן. בואו, לא, זה לא עובד ככה. עד עוין לא מביא אוטומטית, הוא אפילו לא עד עוין, לא מביא אוטומטית לביטול הסדר עד המדינה, לא מביא אוטומטית להגשת כתב האישום נגדו. זה אנחנו לא, זה לא הסרט שאנחנו נמצאים בו. הפרקליטות יצטרך לקבל החלטה במקרה כזה. כן, אבל אני לא חושבת שהם שם. מצד שני, אתמול גם אמרתי שאני לא חושבת שהוא הולך להיות עד עוין, אז כנראה שהכל יכול לקרות בעניין הזה. אז לאן זה לוקח את התיק כרגע? זה לוקח את התיק לזה שעכשיו פילבר התשובות שלו יותר... תשבי בין המצב שהיינו בו בתיק בבוקר, בשמונה בבוקר, לבין המצב היום, בשעה הזו. התשובות של פילבר היום, בפעם הראשונה היום, אנחנו יכולים בכתבה שתשודר בחדשות הערב, לצטט דברים משמו של פילבר. לא התובעת אומר והוא אומר אני מאשר, לדוגמה, שהוא פעל לטובת בזק, שהוא העדיף את בזק, שהיו לו הנחיות. שים לב קלמן, עד היום, הוא לא השתמש, הוא השתמש במשטרה במילה הנחיה. נתניהו הנחה אותי. בבית המשפט, מילה נעלמה ללא ברור איפה. אז קודם כל זה מקדם במובן הזה שעכשיו פילבר לא רק מאשר דברים שהוא אמר, אלא אומר בעצמו. וזאת נקודה מהותית, זה נשמע התקטננות, אבל זה מהותי. כן. זה גם משנה, אני חושבת, קצת את קו ההגנה הצפוי, לא את קו ההגנה, את סגנון החקירה של ההגנה. קו ההגנה הוא, ככה בכותרת, פילבר שיקר אז בגלל אחת, הוא משקר, הוא חוזר על השקרים שלו היום בגלל אחת. עכשיו הם אמרו, בגלל חרב העד העוין מעל הראש שלו, היה לו עוד יותר אינטרס לשקר, ושהתביעה לא בעצם תפנה נגדו. אז אני חושבת שזה ישפיע על קו ההגנה במובן הזה, ואני חושבת שהם יצטרכו יותר להתמקד באמת בדברים שעכשיו הוא אומר מפורשות, זה כבר לא אמרתי במשטרה. כן. הוא אומר העדיפות לבזק וכן הלאה וכן הלאה. מעניין, ויהיה עוד יותר מעניין. תמר, תודה רבה. תודה לך. דוקטור אור ברק, אוניברסיטת חיפה, מחברת הספר פרסי ישראל, הפוליטיקה מאחורי התהילה, שלום. ערב טוב, קלמן. ערב טוב. עוד רגע נצלול אל ההיסטוריה של פרסי ישראל, וכתבת עליהן בהרחבה, אבל מכיוון שהתכנסנו על רקע החלטת בגץ, בעצם להכריח את שרת החינוך להעניק את פרס ישראל, בניגוד לרצונה לפרופסור עודד גולדרייך, במילה המחשבה שלך בעקבות ההחלטה הזו? במילה המחשבה שלי זה שזה פעם ראשונה בתולדות המדינה שבגץ הוא זה שמעניק את פרס ישראל לחתן פרס ולא שר או שרת חינוך. כי עד היום ראינו כבר מקרים שבגץ דן במקרים שבהם הייתה טענה שמישהו לא ראוי, כאן בגץ אומר הוא ראוי, תנו לו. אתה יודע, כמובן זה לא עניינו של בגץ להכריע מי ראוי ומי לא, בשביל זה מתכנסת ועדת שופטים מומחית בתחום ברמה המקצועית, כל קטגוריה וקטגוריה יש ועדה באמת של רמי דרג. בגץ, נכון, נדרש הרבה פעמים להביע עמדה כזאת או אחרת, בעקבות כל מיני, אתה יודע, מחאות ציבוריות, דעות לכאן ולכאן, אבל הוא מעולם
לא הגיע למצב שהוא צריך להכריע בין ועדת השיפוט שמצאה לנכון לבחור מועמד מסוים וישררה אגב את ההחלטה שלה, לבין החלטה אחרת של שרת חינוך. הפרס הזה של מי הוא? של השר, במקרה הזה השרה, או של הוועדה המקצועית? אני הייתי רוצה להאמין שהפרס הזה הוא שלנו, של החברה הישראלית. כן, אבל אנחנו לא בוחרים למי להעניק אותו. אני אתן לך דוגמה שתסביר את השאלה שלי. לפני כמה זמן, שבוע, שבועיים, שלושה, כשהוכרז מתן פרס ישראל לאביהו מדינה, ראינו את שר החינוך, שר המשפטים, גדעון סער, מבקש בטוויטר לפרגן לשרת החינוך יפעת שאשא ביטון על הבחירה שלה כאילו באביהו מדינה. יומיים, שלושה אחר כך, כשעודד קוטלר קיבל, וכנראה פוליטית, זה היה כבר קצת פחות נוח לגדעון סער, הוא קצת פחות ביקש את הקרדיט הזה. אז זה יפעת שאשא ביטון בוחרת כשרה? או הוועדה, של מי הקרדיט פה, לטוב ולרע? אחת השאלות הכי מרתקות שנשאלתי אי פעם, ואני למעלה מעשור חוקרת את הנושא. אני אומר לך למה. קודם כל, אני רוצה להזכיר שגדעון שר בעצמו היה שר חינוך. ולכן אין טוב ממנו שידע שזה בוודאי לא לפתחו של שר החינוך או שרת החינוך להחליט, להכריע, להשפיע או להביע עמדה כלשהי כזאת או אחרת בנוגע לאף אחד מ... קלות או חתני פרס ישראל. זאת נקודה אחת. נקודה מעניינת אחרת בהקשר לגדעון סער, זה שספציפית במקרה, תחת הפיקדון שהוא קיבל לידיו את פרס ישראל כשר החינוך, זה היה ב-2010 שהוציא דוח מבקר המדינה שורה של המלצות בנוגע לפרס ישראל, ושורה של גם מסקנות של דופי בניהול או דופי בהתנהלות ברמת הפרוטוקולים, ברמת ועדות השיפוט, וכשזה עמד לפתחו, גדעון סער עצמו אמר, אני לא נוהג לתקן משהו שאינו שבור. מעניין. ואף אחת מההמלצות שניתנו בזמנו על ידי מבקר המדינה לינדנשטראוס, זכרו לברכה, ב-2010, לא יושמו עד היום, אתה יודע, במפעל פרסי הלאום הזה. ברור. בואי נלך רגע להיסטוריה. נדמה לי שאחד מהרגעים שבהם התחיל כל התהליך הבגציזציה של הפרס הזה היה אולי בעתירה נגד פרס ישראל לשניצר, נכון? משה שניצר היה עיתונאי שמואל שניצר, כן. סליחה, היה עיתונאי ש... נכון, הוא היה הבג"ץ הראשון, אף על פי שאם אנחנו הולכים על המחאה הציבורית הראשונה, אגב, היא הייתה כבר בשנת 75 כנגד גולדה מאיר, שהיה שורה ארוכה של מחאות ציבוריות על זה שהיא נבחרה להיות קלת פרס ישראל למפעל חיים, אבל זה לא נידון בבג"ץ. שמואל שניצר הנושא שלו כן נידון בבגץ, אחרי שחבר כנסת אתיופי מסע לה בזמנו אתר לבגץ בטענה שהוא התבטא בצורה לא ראויה כנגד העדה האתיופית או המגזר האתיופי באחד המאמרים שלו בעיתון הארץ. בגץ דן בנושא, החזיר את זה לוועדת השיפוט לשקילה מחדש, מתוך מחשבה שאולי הם לא היו מודעים לתור דעה הזה, ובמחשבה המחודשת של הוועדה, הוא עדיין נבחר, אבל הוא לא נבחר בפה מלא. וזה פה אחד, וזה לא מספיק. וכמה שנים אחר כך באה מפלגה, המפדל, ואמרה, אוקיי, בוא ננסה גם אנחנו את העניין הזה, והגיש עתירה נגד פרס ישראל לשולמית אלוני, ופחות הצליחה. קודם כל, אף אחד לא הצליח, כן? בסופו של דבר, בג"ץ מעולם לא לקח אחריות על הבחירות. הוא תמיד נתן לוועדות השיפוט, ובצדק רב, להכריע שהן תכרנה. נכון, גם אצל שולמית אלוני, כמו אצל רבים אחרים, כן, הוגשו עתירות כנגדה. סיעת מפדל טענה שהתבטאה בצורה מאוד פוגנית כלפי מגזר רחב מאוד,
וביקשו שלא לתת לה את מפעל חיים. אז באמת כשאנחנו מסתכלים ככה, לא בפינצטה אלא בפסיפס הישראלי שלנו, אנחנו רואים שלאורך כל השנים, אתה יודע, כמעט ואין שנה בעשור האחרון שאין איזשהו בגץ מאיזשהו ציבור שמרגיש לא נוח עם זכייה כזו או אחרת. וזה ברור שאחרי ההחלטה של בגץ היום, בשנה הבאה, לא משנה מי יזכה ובאיזה קטגוריה, תהיה עידוד להמשיך ולהגיש עוד ועוד עתירות, זה ברור. בוא נתחיל מהאם זה ברור מי יסכים להיות, לכהן כשופט בוועדות, אם הוא יודע עכשיו שההכרעה שלו עלולה שלא להיחשב, כי פתאום מעליו יש איזשהו שר חינוך או שרת חינוך, שלוקחת את המושכות ואת ההחלטות לידיה. אז כן. אני חושבת שלמשל בהקשר של פרופסור גולדרייך, ומבלי להיכנס בשום צורה ואופן, אתה יודע, למחלקות האידיאולוגיות, אני חושבת שברמת ועדת השיפוט שבאמת בחרה בו מסיבות מקצועיות, קשה מאוד להתווכח עם רמתם המקצועית של החברים. ושוב אנחנו חוזרים לשאלה הראשונה, של מי הפרס הזה, של השר או של הוועדה. דוקטור רוב ברק, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. נצא להפסקה קצרה, אחרי נצלול לסוגיית שלילת האזרחות ממחבלים ישראלים. כבר חוזרים. זה נתח שיושן 30 יום. כל אחד מהנתחים יש לו תעודת זהות. אין ביטוי יותר קיצוני לכוח מאשר אכילת בשר. זה לא בושה להגיד, אני אוהב לאכול בשר, ואני אוכל בשר. זאת בעצם אגרסת אפרוחים. ממש ככה. משמידים אותם. אני הייתי שוחט 500 כבשים ביום. צריך ללמוד על הצדדים האפלים של התעשייה הזאת. אני לא רוצה להיות חלק מתעשייה שרק דבר אחד מעניין אותם. כסף. מדינה על האש, סדרת הכתבות של ריאד אלי. השבוע בחדשות הערב, בכאן 11. כיצד צברו ראשי הערים בישראל כוח כמעט בלתי מוגבל? התקלתי בבקשה של אח של ראש העיר, תוספת בנייה. ראש העיר מאשר לאחיו. בעיר שלו הוא מלך. האזרח גואטה, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. שירלי טמפל קופצת ככה, רומן היסטורי מעט סמדר שיר בחנויות הספרים. מהפכה. עושים בבית מהפכה של שמחה. דן דיזיין סנטר. עיניים, עיתון יסודות תרבות לילדים ולילדות סקרנים. עיתון הילדים עיניים. מגוון דירות יוקרה מעוצבות ומרווחות בסטנדרטים גבוהים בפלאס דיור מוגן להבים. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. פילדלפיה, הקרם של גבינת השמנת. כלים חד פעמיים לא אצלי. אני כבר לא זורקת. אני מתקדמת לרב פעמי כי להשתמש במשהו פעם אחת ולזרוק אותו, זה לא הגיוני. העולם כולו משתנה ואני לא רוצה להישאר מאחור. אני כבר לא זורקת, כי הסביבה ואני בקשר רב פעמי. עורך הדין דוד פטר, פורום קהלת, שלום. שלום. חברי הכנסת אורית סטרוק ואבי דיכטר פנו אל שר המשפטים גדעון סער בבקשה לקדם בדחיפות דיון בחוק ששולל אזרחות ממחבלים ישראלים. עזוב את העניין הפוליטי ואת הצד שלהם, מה אומר המצב החוקי הקיים? על פי הדין הנוהג בישראל היום, על פי חוק האזרחות, שר פנים יכול להגיש בקשה לבית המשפט, כאשר הוא מבקש למעשה לשלול אזרחות של אזרח ישראלי. אחת העילות היא הפרת אמונים ועבירות טרור.
כלומר, הוא צריך את אישור בית המשפט על מנת לממש את אותה שלילת אזרחות. זה הדין הקיים היום. אנחנו מכירים את הביטוי הפרת אמונים מהתיק שדיברנו עליו לפני 10 דקות בתיקי נתניהו. זה לא הפרת האמונים הזו. ממש. מה זה הפרת אמונים בהקשר הזה? אנחנו מדברים כאן על הפרת אמונים למדינת ישראל. כלומר, אתה נוקט באיזושהי פעולה, פעולה שקרובה לפעולת אויב, פעולת לחימה כנגד מדינת ישראל, השתתפות בפעולות טרור. או לדוגמה, היבחרות לרשימת החמאס ברשות הפלסטינאית, כפי שהיה במזרח ירושלים. אז אם זה החוק, הסיפור לכאורה נורא פשוט. כל מחבל, כל מי שעשה פעולת טרור, צריכה להישלל לזכותו, לא? אתה בהחלט צודק. המצב החוקי פשוט וברור. אז למה זה לא קורה? אז למעשה שרי פנים, עוד מאז רוני ברון, מי שזוכר, האקטואליה הרחוקה, עוד רוני ברון ניסה לשלול אזרחות של מחבלים, או אנשים שהפרו אמונים למדינת ישראל, זה המשיך כמובן קדימה, אריה דרי וכן הלאה. אלא שהדבר הזה נעצר בערכאות השיפוטיות. ניקח שתי דוגמאות שכרגע נידונו בבית המשפט העליון ועדיין פתוחות ועומדות. מוחמד זיוד, בשנת 2012, מניח מטען חבלה בקו 142 שמתפוצץ ברחוב שאול המלך בתל אביב. פוצע 28 אנשים, עבירת טרור חמורה ביותר. שופטת המחוזי ורדה מרוז קובעת שהמעשה הזה הוא איננו, ואני מצטט, חריג או חמור באופן מיוחד, וזה לא מצדיק שלילת אזרחות. אני לא יודע מה חריג יותר מהנחת מטען באוטובוס. לא, זה עניין אחד, אבל יש בחוק פירוט, כלומר אפשר לשלול רק במקרה חריג ומיוחד. כמובן שלא. ולא במקרה שאיננו חריג ומיוחד. החוק מותיר את זה לשיקול דעתו של שר הפנים. שר הפנים מפעיל שיקול דעת, ובוודאי, אני חושב, לא ניתן לחלוק שמדובר בעבירות ברף הגבוה. אדם נוסף... לא, אבל רגע, היא השיבה את פניו של שר הפנים ריקם, נכון. ואמרה לא. נה, המדינה ערערה לבית המשפט העליון, הערעור הוגש עוד ב-2018, ועד היום אין פסק דין, כלומר, המשמעות האפקטיביטי, היה פיגוע בשנת 2012, אוטובוס בתל אביב התפוצץ, ערעור לאחר הדחייה במחוזי, ערעור הוגש ב-2018, עד היום בית המשפט העליון לא פסק בסוגיה הזאת, על אף שכאמור מדובר בפעולה, ללא ספק, במסגרת החוק, ואני אומר, אפילו חסידי עילת הסבירות התקשו להגיד מה לא סביר בהחלטת שר, שאומר שאדם שניח מטען חבלה באוטובוס, הוא לא חלק מהקולקטיב שאנחנו מכנים ישראל. אוקיי, אז זה מקרה אחד, המקרה השני? המקרה השני, אנחנו מדברים על מפרג'ה, מחבל, אנחנו רואים שם מקרה אחר, אנחנו רואים פיגוע בגן שמואל, ואנחנו למעשה, מפרג'ה, סליחה, מפרג'ה זה הפיגוע בתל אביב, מפרג'ה, וזיוד, פיגוע בגן שמואל, פיגוע דריסה ודקירה, ארבעה נפגעו, חיילת נפצעה קשה, ילדה בת 15 נדקרה, וגם שם אנחנו רואים, למעשה שם בית המשפט המחוזי מאשר את בקשת שר הפנים, שם המחבל הוא זה שמערר לבית המשפט העליון, ואנחנו רואים גם שם התיק עדיין לא נפסק, אין שם פסק דין, אבל היה כבר דיון בעליון? היו שני דיונים בעליון. על מה, במה עסק הדיון? הדיון עצמו עסק בעיקר בטענות על האם בכלל חוקתי לשלול אזרחות מאדם ללא קשר למעשיו. אלו היו טענות העותרים והמעררים ליתר דיוק. כלומר, העתירה עסקה בחוק עצמו, לא במקרה הספציפי, האם הוא עומד בתנאי החוק. נכון, כי קשה לחלוק שהעניין עומד בתנאי החוק, השאלה היא אם החוק חוקתי. עכשיו, אני השתתפתי בדיונים, ראיתי את הדיונים, ההרכב לא מאוד התעניין בשאלות החוקתיות העקרוניות. הדיון היה בעיקר סביב מה המעמד החלופי שיינתן לאותם מחבלים, אבל אני תוהה. כי זה צריך להגיד, בחוק זה כתוב. כלומר, אנחנו לא יכולים לשלול אזרחות ממישהו שאין לו אזרחות אחרת ונשאיר אותו באוויר. נכון, אפשר לתת לו מעמד חלופי, ויש דיון האם בכלל צריך לתת לו מעמד חלופי, שכן הרשות הפלסטינאית מעניקה להם מעמד חלופי, אבל זה דיון אולי לפעם אחרת לענייננו. אני תוהה, אם משנת 2018 ו-2017, כאשר שני הערעורים הוגשו, העניין פתוח בפני בית המשפט העליון, וכלי כל כך חשוב במאבק של מדינת ישראל אל מול הטרור, אין פסק דין. אני תוהה מה יותר דחוף מפסיקה בעניין הזה, ואיך אין החלטה. כמה זמן אנחנו מהדיון האחרון בעליון? חצי שנה. ועדיין אין החלטה. עוד מילה אחת, ראיתי מסמך של ה-MMM, מרכז המחקר והמידע של הכנסת, שעשה איזו בדיקה מה קורה בעולם. אנחנו לא המשוגעים היחידים שבודקים אפשרות לשלול אזרחות, או שהחוק שלנו מאפשר את זה. ראיתי שם סדרה של מדינות. יש איזו נטייה ישראלית לחשוב שאנחנו ייחודים בכל דבר. אז בחלק מהדברים בהחלט אנחנו ייחודים, לא בכל דבר. בריטניה, לדוגמה, שוללת בכמויות אדירות אזרחות מאנשים שמצטרפים ללחימה בדאש. אנחנו רואים שלילות על בסיס הפרת אמונים בדנמרק, בצרפת, באוסטרליה. אנחנו רואים מדינות מערביות מרכזיות נוקטות בפעולה הזאת, ומדובר בעניין שהוא בסך הכל היגיון פשוט. מדינה היא עניין של הסכמה קולקטיבית של עקרונות בסיסיים.
וכאשר מישהו לוקח צד ונלחם כאויב כנגד המדינה, דוגמת הנחת מטען חבלה באוטובוס, האדם הזה מוציא את עצמו מן הכלל. אני אומר שיש מדינות שבהן מספיק לעבוד בשירות הציבורי של מדינה אחרת, על מנת שהאזרחות שלך תישלל. כלומר, אנחנו בהחלט ברף הגבוה ביותר של עבירות טרור, וכאן מדינת ישראל חייבת את הכלי הזה, ולצערי הוא תקוע בבית המשפט העליון. הזכרת את בריטניה, בריטניה במה, למה הזכרת אותה כמובילה, אבל סיטונאית בתחום הזה? קודם כל, יש תופעה חברתית משמעותית בבריטניה של הצטרפות של אזרחים, בדרך כלל דור שני למאגרים מוסלמים. בבריטניה יש גם מתאסלמים בקרב הבריטים שמפגינים סימפתיה כלפי דאש והצטרפו ללחימה, ושם גם בית המשפט העליון אישר את הפעולות הללו. כאמור, בדומה לישראל, רק שכאן קשה להפעיל את הסעיף הזה. עדיין מחכים. עורך הדין דוד פטר, קוהלת, תודה רבה לך. תודה רבה. זהו, אנחנו סיימנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר, באותה השעה, עכשיו העולם היום עם מיכל רשף, שלום מיכל.